בין אלעד קופרברג מקבוצת גבעתיים 1 בתלבושת הכהה, והוא פוגש את רפי סריקוב מקבוצת גבעתיים 2. אלעד ישן, ואלעד עוד מושפע מההפסד של המשחק הקודם של הראל. יש פה בעיה מנטלית לגבעתיים 1, הם היו הפייבוריטים לזכות או לפחות להגיע לשלב גבוה יותר בליגה. אנחנו יכולים לראות, רפי עכשיו נותן כדור ארוך שיוצא החוצה ומאפשר לאלעד להתקיף. אחת במערכה הזאת שאלעד ישתחרר, אפילו שהוא צעיר יותר ישתחרר, הוא מתקיף ראשון גם כשרפי עשה נקודות במערכה הזאת. זה היה ביקם. יוצאים לדרך, מערכה חמישית ואחרונה, מערכה הקובעת בין אלעד קופרברג בתלבושת הכהה לבין רפי סריקוב, גבעתיים 1 מול גבעתיים 2. הנה זה מתחיל. כן, כן, קופר. הנה עוד מכה אחת מצוינת שלו, והוא כבר ב-5-2. כן, אלעד מתקיף גם כן בשני הכיוונים, גם מהבקן וגם מהפורנד, ולא נותן. הייתי פה שוקל מקום לטיימאוט, עדיין לא ראינו טיימאוט במשחק זה. קופרברג מצוין, עולה עכשיו ל-8-4, היה לו גם קצת מזל. מערכה הבאה. התוצאה עכשיו עולה ל-9-5 לטובתו של אלעד קופרברג. כדור גדול של אלעד, כדור גדול, ובא בזמן הממש הקריטי של המשחק, זרק את רפי לצד השני, יופי של נקודה. ברקע אתה שומע את הקריאות של חברי קבוצת גבעתיים 2 שמעודדים את רפי סריקוב. התוצאה היא 9-6 לטובתו של אלעד, הוא רחוק שני ווינרים מזכייה במשחק הזה כולו, והשוואה של התוצאה הכללית. נכון, במכות הגשה שלו הוא חייב לעשות לפחות נקודה אחת מהם. נקודה מצוינת של רפי סריקוב. כן, רפי התקיף ראשון על המכת הגשה של אלעד, כל הכבוד, רפי באמת לא מפחד לשחק. עכשיו זה גם עובד, התוצאה היא כבר 9-8. רפי סריקוב יכול לעשות את זה. ועכשיו מה שמדבר, כמו שאומרים, העצבים והעברים אחרים בגוף, קצת איפשהו במרכז הגוף, זה אופי עכשיו נטו. ויש את זה לרפי סריקוב, הוא משווה את התוצאה עכשיו ל-9-9. מערכה אחרונה, כאשר התוצאה היא 2-2 במערכות. תשמע, חזרה באמת יפה, עדיין הוא במצב לא פשוט כי זה 9-9 ומכות הגשה של אלעד, אבל באמת הכל פתוח עכשיו פה. נקודה מצוינת של אלעד קופרברג, עם המון ביטחון הוא שיחק את הווינר הזה. נכון, רפי טעה פה, הוא שוב הלך אחורה ולא התקיף, אלא הרים את הכדור לאלעד, וברגע שרפי הולך אחורה ונותן לאלעד זמן להתכונן לכדור, אין לו מה לחפש מרחוק. בכלל, היום בטניס שולחן אין מה לחפש מרחוק. זהו, זה נגמר. אלעד קופרברג מנצח כאן את רפי סריקוב 11-9 במערכה החמישית במשחק בין השניים, מאזן את התוצאה בין גבעתיים 1 לגבעתיים 2 ל-1-1. סיכום שלך למשחק הזה. שני השחקנים, שחקנים מאוד מוכשרים, מהירים, טכניים, זזים טוב עם הרגליים, יש להם מכות הגשה טובות, מכות החזרה טובות, ראינו פה מהלכי כדור